או, זה זומבית, אחי, אתה לא יכול להרוג זומבית. טוב, אז מה הולך חברים, כאן דה כהן, ובסרטון שלו מה שאני בעצם הולך לעשות זה ללמד את חבר שלי לשחק פורטנייט. טוב, אז חבר'ה, בעצם חבר שלי הוא שחקן סוני והוא לא יודע לשחק במחשב בכלל, אז אני בעצם הבאתי אותו לפה. בואו תראו אותו. אבל דקה לפני שאתם רואים את החברים, לא ישכוח לעשות סאב לייק ולפעיל כפתור פעמון, תקבור חי בנצרים שמופיע כאן עכשיו על המסך. ועוד דבר נוסף חברים, כנסו לשאר הדיסקורד שלי. ועוד דבר נוסף חברים, אם אתם רוצים שנעשה איתו בעצם עוד סרטון, איזה משהו אחר, אתגר אחר, משהו מגניב, תכתבו לי פה למטה בתגובות, ובואו ננסה להגיע בסרטון שלום ל-2000 לייקים, חבר'ה, קטן עליכם, מאמין לכם, ובואו נקבל את יאיר. אנחנו עכשיו קוסמים, קבלו קסם. חבר'ה, כמו שאתם רואים, אז זה יאיר, תגיד להם שלום ככה, בואו. חבר'ה, כמו שאתם רואים, זה יאיר, אז כן, חבר'ה, כמו שאתם יודעים, יאיר, כמו שאמרתי לכם מקודם, הוא שחקן סוני, ואני בעצם הולך ללמד אותו איך לשחק פורטנייט איך לשחק פורטנייט במחשב עם מקלדת והעכבר, כמו שאתם רואים, זה העכבר שלי. יאיר, מה יש לך להגיד על העכבר והמקלדת? יאללה, אז חבר'ה, כמו שאתם רואים, אנחנו נתחיל, ודבר ראשון, אני אלמד את המקשים שלי, אז יאללה, כמו שאתה רואה, זה המכה ש... רגע, יודעים מה, בוא נתחיל משחק, אני אראה לו במשחק, ויאיר יצטרף אליי באמצע המשחק. יאללה, בוא נתחיל סולו. טוב, אז חבר'ה, כמו שאתם רואים, אנחנו כרגע נמצאים בתוך המשחק, ואני עדיין עם אוזניות, אז יאללה, קח את האוזניות, בוא נתחיל ללמד לך את המקשים, רגע, בוא תצנח רגע, בוא תצנח למטה. כמו שאתה רואה, קיו זה המכה שבונים איתו קיר. המכה שזה, כמו שאתה רואה, יש לנו פה את הרצפה. עם הרצפה זה במכה הזה כאן, אתה רואה? וכאן זה מדרגות. כאן זה משולש, זה פירמידה, יאללה, שחק! בוא תראה לי מה אתה יודע. יאיר, זה המשחק הראשון שלך בעצם במחשב. נכון. אתה משחק פורטנייט ברגיל, אתה יודע מה זה בערך איך לשחק? כן, בטח. בסוני, אבל במחשב אתה יש לך מושג? בסוני, לא איזה. תיבת הופך ב-E, יופי. ב-E, כן, יופי. אוקיי, ויופי, טיל. יש פה איש. איפה? אבל אני לא שומע, כנראה אתם שומעים אותו. פה! טוב! יאיר, כבר הבין את הקונספט. אתה רץ בשיפט, אתה רץ עם שיפט. בשיפט? חשוב לציין, כן. אתה כרגע מאזין לו. בשיפט, תלחץ שיפט. או, אוקיי. בניות, תראה, יש לך 30 בניות. הבנת איך אתה בונה מדרגות? נעשה רגע לבנות מדרגות. קר. או, יופי. ורצפה, תראה לי איך אתה בונה רצפה. קר. או, יופי. טוב, רגע, כמו שאתם רואים כרגע, יורים על יאיר. מה אתה עושה? רגע. הופה, לא, מה אתה עושה? תראה, תהרוג אותו. זה היה לי על הבניות. אוקיי, בוא נתחיל עוד משחק. טוב, אז חבר'ה, כמו שאתם רואים כרגע, יאיר נמצא בתוך המשחק. יאיר, בוא תספר לי לאיפה צנחת בעצם. אני לא יודע. אוקיי. זה המשחק השני שלו בעצם במחשב, הוא כרגע מרחף לו, איך אתה, הליקופטר? מה? אוקיי, חבר'ה, כמו שאתם רואים, יאיר כרגע נוחת, בוא נראה. אתה זוכר, אתה אוסף בעיטה נשקים. יופי. אני רוצה שתביא ווין. יאיר, אתה יכול להביא ווין? מה אני יכול? להביא ווין. בטח. וואו, מקצועי. איפה יש אנשים? הנה, פה מולך. טוב. טוב אתה. הנה, מעליך. לא. תרוג אותו. רגע. מה זה? נעשה עוד משחק. עכשיו אנחנו ננחת, איפה נחתתי בה? וואלה, אני רוצה, תנחת לי בריטל. חבר'ה, כמו שאתם רואים, הסברתי ליאיר בעצם איך לפתוח מפה ולסמן, אז כמו שאתם רואים, הוא עושה את זה בצורה מקצועית לחלוטין. מקצועית. אני רוצה שתנחת בריטל. יאיר, בוא נעשה כזה דבר. בגלל שאתה שחקן חדש, כאילו, במחשב, אין לך מושג איך לשחק, אז אנחנו בעצם עושים כזה דבר. אם אתה מרגיש שאתה חייב שאני אעזור לך, אתה אומר לי, חציל! ואז בעצם המילה הזאת מסמנת שאתה מעביר לי מהר את האוזניות ואני תופס את המקלדת ואת העכבר ואני בעצם ירוק את הבן אדם הזה, כי חבר'ה, כמו שאתם יודעים, אני השחקן הכי טוב שקיים. תנחת בדוגאוס. מה זה? זה? דוגאוס. זה? לא, זה. כן, טוב יאיר, טוב. פה בחור מבין עניין. יש פה איש. איפה? הוא למטה. אתה רוצה לירוק אותו? תרוג אותו. מה מילת הקוד? חציל. טוב, חציל. תעשה. אוקיי, הנה, אני שומע את החבר'ה, כמו שאתם רואים. אוקיי. אבא, איפה אתה? כמו שאתם רואים, חבר'ה, את יכולות האדיט שלי. אני מרשים פה. יאיר, מה אומר על כישורי השיחוק שלי בינתיים? מה אחרת? הופה! אבא! איה, אני נעלך אותך. לא, חזב זה אחי. טוב, אז חבר'ה, כמו שאתם רואים, אנחנו עכשיו במשחק. בעצם נראה לי זה המשחק העשירי של יאיר, ואתם לא ראיתם את כל המשחקים האלה, כי בעצם יאיר קצת שיחק עוד, אחרי שעשינו ככה הפסקה במשחק השלישי. אמרתי לו, יאיר,
וואלה, כי אני רוצה שתשתפר, אתה מרגיש שהשתפרת? בטח, אחי. אז חבר'ה, כמו שאתם רואים, יאיר עשה איזה עוד 4 משחקים ככה, 5, 6, 6 משחקים, 7 אפילו, והוא קצת מרגיש שהוא קצת יותר מבין במקשים, אבל עדיין חבר'ה, הוא לא יכול להיות פרו כמוני, כי אני זה כישרון של שנים. אז אנחנו עושים כזה דבר, יאיר עכשיו ינחת במקום הזה, איך קום המקום הזה, יאיר? לייזי לגון. לגון, לייזי לגון, אוקיי. אז יאיר עכשיו נוחת פה בעצם, ו... ויהיה לך בהצלחה, אתה יודע, אתה זוכר את מילת הקוד, אם אתה צריך אותי, תגיד חציל. אני נינג'ה, אחי. כל הכבוד. בוא נראה. יופי, יופי, יופי של... או, ערכת, ערכת עם הבוקס. מה זה? היי, בננה. מה זה, מה? אוכל אותה, אני רוצה שתאכל בננה. למה אין לי ש... אתה לא יכול לאכול... אה, זה נראה לי חיים בננה. או, בן אדם, בן אדם, ברח, מה? כנס לו לתותח, כנס לו לתותח, כנס לו לתותח, יאיר, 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 רוץ קדימה, מה אתה עושה? מה אתה עושה? יאיר, טוב, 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 טוב. חבר, קיל ראשון של יאיר בפורטנייט, יאיר, נודר, לא חשבתי על זה, לא ראיתי שיש לך את זה. טוב, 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 תרוק, טוב. תרוק, טוער. טוב, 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 יאיר. לא! לא, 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 לא. יו, לא. לא אמין לך, עובר לתותח הבא, תרוק, טוב. תרוק, טוב. טוב, טוב, נו. איפה הוא? אני גם לא רואה אותו. רגע. אוקיי, אוקיי, לך לתותח, לך לתותח, כנס לתותח, לא, לא, תעשו קצת משחקים. טוב, אתה יודע מה, כנס לתותח, לא, תשגר את עצמך עליו, תשגר, כנס, תלחץ קונטרול, קונטרול, קונטרול. קונטרול, איפה זה? הנה, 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 כאן, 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 לא, כאן, תשגר את עצמך, תלחץ, תלחץ, לא, מה אתה עושה? קונטרול, תשגר, תלחץ, תלחץ, טוב, טוב אתה, יו, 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 בוא, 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 אופה, קפוץ, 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 מי אני? קפוץ, לא. לא מאמין לך, יואו, אבל זה היה טוב, חבר'ה, יאיר עשה קיל אחד. או, זה זומבי, אחי, אתה לא יכול להרוג זומבי. גם ירוקה. גם ירוקה, זה רע מעל. איפה לנחות? וואלה, תנחת בסנו. איך קוראים לזה? סאני סטפס. תנחת בסאני סטפ, אחי. יאללה, יאיר, דבר לקהל הרחב שם בבית. אוקיי, עכשיו אני אנצח. יאללה, יאיר, סומך עליו. יש איתי אנשים? איפה? קר, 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 ראיתי, הנה מולך. אה, נכון, שתיים. אה, לא בלגן, יאיר, תורג אתם. תורג, אין פה עזרת חגי, יאיר, אין פה עזרת חגי, אתה מודע לזה? מה, בלי חגי? בלי חגי, אין עזרת חגי. אז יאיר, טוב, טוב, יאיר, יאללה, אני מתחיל לראות שאתה מתחיל להיות פה פרו. בלי להסתכל על המקלדת, אין, אסור לך. אני קשה, מה יש לך? פנים למעלה, לא להסתכל על המקלדת. הלאה, יאיר. אוקיי, אוקיי. יש פה איש. איפה, איפה, איפה? אני שומע, אני שומע. אני שומע. אוקיי, אוקיי, אוקיי. הנה, הנה, הנה. אני אבטר לך. איפה הוא? לא יודע, לא יודע, אתה רוצה עזרת חגי? אני רוצה את חגי עצמו. תעזר לי, תעזור לי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לעזור לך? איפה המוכן? הוא בא! איפה, איפה? אני ממש מפחד. איפה, איפה? הוא כאן. הוא לא, הוא נראה לי למעלה. איפה, יאיר? תאזין לו, תגיד לי. הוא נראה לי, הנה, אני אחר אותה. אוקיי, רגע, רגע, יש לך פעם, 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 ראיתי פעם. מי זה פעם? לך, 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 אני עם האחבר. סע, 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 שם, סע. ולמעלה נראה לי. לא פה בלמעלה, איפה ש... תלחץ לי אחד, תלחץ לי אחד ו... אחד! תפתח לי עם הבוקס, רגע, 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 דקה. תפתח לי עם הבוקס, דקה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. רגע. אוקיי. בוא נלך, ויאיר, קריין אותי, אני רוצה שאתה קריין אותי. אוקיי, עכשיו אתה... הוא שובר. וואלה, צודק. צודק. איפה הם? את מי הם חוטבים? הם חוטבים אותי? הנה, למה לא? הוא לא חוטב... הנה, כן, כן, הוא פה חוטב למעלה. רגע. וואו. אוקיי, רגע, בוא נסדר את הלוט. איפה? הנה, הנה. טוב! היי, היי אבא. לא לגעת בי. אבא. חכה רגע. אוקיי. שיט, לא! וואו, זה דבר, אחי. מביא לך פה. לא, זה לא עושה לי אדיט! זה לא עושה לי אדיט, לא מאמין לך, לא מאמין לך. טוב אז חבר'ה, זה היה הסרטון שלנו הפעם, מקווה מאוד שיראיתם, אם אהבתם את כל הסרטון, סאב לייק ולפי את הפעם, חבר'ה, אם אתם רוצים עוד סרטון עם יאיר שנמצא פה ליד יאיר, אם הם רוצים עוד סרטון, הם בעצם צריכים להגיע ל-2000 לייקים, חבר'ה. טוב, חברים, אני אקטוב לייק, זה יאיר. בסרטון הבא, ועדה, יאללה, ביי, אוי! Sub to Cohen, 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 sub to Cohen,
Subtikoen. Subtikoen. Subtikoen.